אנחנו עומדים לאכול חלבון לשבוע שלם. רק חלבון, כאילו שלא יהיה שום דבר אחר. אנחנו בסופר, אנחנו עומדים לקנות דבר ראשון, דברים שהם רק מחלבון. חטיפי חלבון, יוגורטים, שייקים של חלבון, אוף, חזה אוף, מלא חזה אוף. אנחנו רוצים לבדוק האם אנחנו יכולים להגיע בשבוע אחד לאלף גרם חלבון. אז אני לא יכול לקנות כל דבר שיש בו, רק חלבון, כן, דבר כזה, ואנחנו עומדים לקנות דברים שמזוהים עם חלבון. תגיד, אחד מהם זה חזה אוף קפוא. זה הסיקרט סוס, זה הדשים האדומות, יש בזה כל כך הרבה חלבון שאנשים לא יודעים אפילו. ואחרי שקנינו כמעט את כל המוצרים שיכלנו לחשוב שיהיו בהם חלבון, היה מוצר אחד שאני חייב לא להמליץ לכם עליו. המוצר הזה, עד עכשיו נשאר ממני שתי הפקות חלבון של הדבר הזה, וזה הדבר אחד המגילים שאכלתי בחיים שלי. אם מישהו רוצה, יש שתיים כאלה בבית שלי, אנחנו מקחת בחינם. יאללה אח שלי, בהצלחה. טוב יאללה, ארוחה ראשונה, נעשה לי 4 ביצים. יאללה בקשקושים. טוב חברים, ארוחה ראשונה, 111.5 גרם חלבון. 27 גרם. בדיוק הגעתי לבית אחרי שיואב הגיע לבית שלו, וסידרתי את כל הדברים של החלבון שקנינו. ואחרי שמדדתי כמה גרם חלבון יש בחזה אוף. לחזה אוף הזה 700 גרם, בסוף מה שאכלתי היום זה רק חטיף חלבון אחד, שנראה חבר היום על יום. טוב, ארוחה שנייה ליום ראשון, טופו. מה שכן, היה לי קרייב מטורף בצהריים לאיזה שוקולד, בטוח שרן כבר נשבר. הוא כותב, אכלתי עד עכשיו טופו עם סויה כמו מסכן. אז זה ארוחה הראשונה, ובערך אולי היחידה שלי להיום. לא יודע איך זה יהיה שבעה ימים האלה, אבל אני בטוח שבהמשך הם לא עומדים להיות כיפים. ואחרי שסיימנו את היום הראשון בהצלחה, ביום השני כבר התחלנו להרגיש את כל החסרונות בלאכול רק חלבון. בוקר טוב. בוקר טוב. יום שני של אוכלים רק חלבון. השעה עכשיו כבר 6:30, אני צריך לצאת הצבא, זה יום השני. לא הייתי שאני דיברה על הצלחה טוב, היה לי מלא גזים. הכנתי לעצמי קפה, הבאתי לצבא, שיהיה לי קוטג' את השייק הזה עם 27 גרם חלבון, את החטיפים האלה. היום אני הולך להיות במסעדה בערב, הולך להיות קשוח, אנחנו נעבור גם את זה, בהצלחה ערן. אז לפני שספר לכם את הבעיה הראשונה, הייתי חייב לצלם כדי שתאמינו, שראיתי מסוק, פשוט נתקע בקבלי חשמל, אבל בעבר לזה, פשוט כל האוכל שהייתי יכול לאכול בבסיס לא היה בו חלבון. הקושי הראשון שנתקלנו בו הוא הרעב, כי כשאנחנו בחוץ ואנחנו רוצים לאכול, לא כל המקומות מגישים דברים עם חלבון, ורק חלבון. ובזמן שאני התאמנתי ויואב התאמן, התחלנו להרגיש שאני יותר חלש, דווקא. רק חלבון לא מחזק אותי. האמת שאני ממש עייף, אני לא יודע, זה יום השני, וכנראה שמלא חלבון מעייף אותי. אני לא יודע מה קורה עם יואב, אבל אני מתחיל להיות מאוד מאוד עייף, אנחנו רק ביום השני. אני רוצה את החלבון שלי כבר! חזרתי מהאימון מורב, אז לא הספקתי לצלם, אבל כבר התחלתי לאכול. טעים זה לא. מספק זה גם לא. חלבון זה כן, אני יודע. אז מעבר לעייפות וגם לרעב, התחלתי להרגיש גם את מה שיואב הרגיש בבוקר. שמתי לב גם שהפלוצים שלי נהיו מאוד מאוד מעריכים לא טוב, אני לא יודע אם זה מעניין מישהו, אבל שתדעו את זה. היום השלישי נהיה מאוד קשור, בגלל שאחת מהבעיות שחווינו נהייתה הרבה יותר קשה. בוקר יום שלישי. מה ששמתי לב בשלושה ימים האלה שאכלתי רק חלבון זה שממש הגוף מאבד אנרגיות. אני קם בבוקר, אין לי כל כך הרבה אנרגיות גם במהלך היום. לא משנה כמה אני אוכל חלבון, אני לא מתמלא באנרגיות. אני מרגיש תמיד רקני ולא שבע. בוא נבדוק מה עם יואב. ובגלל שאכלנו די הרבה אוכל, אבל עדיין הרגשנו בצורה הזאתי. לא יודע איך לגרום לי לסבוע, אני פשוט חי ככה ברעב. החלטנו לראות בעל מקצוע שיגיד לנו למה אנחנו מרגישים את כל זה. תנאור, הוא המאמן והיועץ תזונה אחד הגדולים שיש בארץ, והוא עומד להסביר לנו הכל על חלבון היום ועל כל התהליך שאנחנו עוברים. ולמה אני כל כך רעב? טוב, מבחינת רעב, כנראה אתה לא אוכל מספיק. כמה חלבונים אנחנו בעצם צריכים לאכול? פחות או יותר 2 גרם. של חלבון על כל משקל גוף, אתם בוודאות לא מגיעים לכמות קלוריות הרצויה של הגוף שלכם. עצה לשלושה ימים הבאים שיש לנו, איך לשרוד את הימים האלה. אז הייתי הולך המון על חטיפי חלבון לדעתי. אני מאוד אוהב את החטיפים של אולין, אני לא יודע אם זה ספונסר או משהו כזה. מיומטים. אני לא יודע אם שומעים אותי, אבל אני נמצא בחתונה, ואני לא יכול לאכול כלום. הוצאתי את כל הפחממות. זה מה שאני אוכל עכשיו לארוחת ערב ביום השלישי, פשוט גבינה צהובה, ככה, יש בו קוטג' בחיים בזבל! העברתי את ימים 4 ו-5 כי לא עשינו שום דבר מעניין חוץ מלאכול הרבה חלבון ואנחנו מגיעים ישר ליום 6. יום שישי של האתגר, רן בצבא. עבור את הימים האחרונים, אחר ערב השנה החדשה. אני עוד לא אסכם, אני אסכם אחר את כל הסיפור הזה. אפשר רק לשרוד את היום.
היי חבר'ה, היום ומחר אני אהיה בבסיס. האוכל פה לא כזה משהו, אני רוצה להראות לכם אפילו איזה אוכל אני אוכל עכשיו. זה השניצלים האלה של הצבא. זה היה אולי אחד האתגרים הכי קשים שעשיתי. עשו עוקב לדף הזה ותראו עוד סרטונים שיש לי. בהמשך הסרטון אתם תראו שאנחנו הולכים להתאמן אצל אחד המאמנים הגדולים, ואפילו לאכול מנות מטורפות. תשארו עד הסוף, יש למה להישאר. אנחנו בסדר, אחד המאמנים הכי גדולים בארץ, עומד לגרום לי וליואב להתחרות על תרגיל. אלא, נפוס כדור. אני רוצה לראות מי ב-60 שניות מתיח הכי הרבה פעמים את הכדור. עוד משהו, אחרי זה אנחנו הולכים לאכול. ומי שמנצח, יכול לאכול ראשון והשני צריך להסתכל עליו אוכל. 2, 1, תן בראש! הלאה, 1, 2, 3, 4, 41, עצור! צריך לעבור אותו. 2, 1, סע, 1, 2, יותר זריז, יותר זריז, 3, 40, תן, תן, אל תעצור, עד הדקה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 2 שניות, 9, די. אז יואב, מה הפסעת לי? זה מה שאתה צריך לראות לי עכשיו אוכל, אחרי שבוע שלא אכלנו דברים, צריך לראות אותי אוכל בפידה הזאת ואסור לך לאכול את הפידה שלך. אני אסף מה אותה. ובנוסף אני גם רוצה שתצלם את זה גם בנוסף. תתחיל לאכול. פי, איזה מעניין. ואחרי שקנדתי את יואב, קצת ריחמתי עליו, אז אמרתי לו שהוא יכול לאכול. סתם, אני צורק, אתה יכול לאכול. אני לא. כן, אתה יכול לאכול. לא, אתה באמת יכול לאכול. באמת אתה יכול לאכול. אני יודע שאני לא יכול לאכול. לא, כאילו, באמת אתה יכול לאכול. וואו. מה הם צריכים לעשות לערוץ שלי? תעשו מנוי לערוץ של הרן. כמו שבטח שמתם לב, ביום הרביעי והחמישי, אפילו בסוף, כבר הפסקנו לספור את הגרם של החלבון, והמעקב פשוט התבלבל לנו. אבל אחרי 3 ימים הצלחתי להגיע ל-500 גרם חלבון ויואב ל-250, אז אני יכול להגיד שאחרי 7 ימים, כן הצלחתי לעבור את ה-1000 גרם חלבון, והצלחנו לעבור את הרף הזה שציפינו, השקענו מלא על הסרטון הזה, אז אם תוכלו לעשות עכשיו עוקב לערוץ הזה, זה ממש יעזור לנו. נתראה בסרטון הבא.